ארידור, אתה יודע שלמישהו יש יום הולדת היום? ברור, יש איזה 400 אנשים בעולם. לא, מה? למישהו שאתה מכיר. ליונתן מהכיתה יש יום הולדת היום? למישהו מהמשפחה שלך. לבן דוד צחי! למישהו מהמשפחה שלך שגר איתך בבית. אני לא מאמין ששכחתי. זה בסדר, ארידור, אני לא מצפה שתמיד תזכור. הלו, אמא? מזל טוב. מה, למה? אבא אמר שיש לך יום הולדת. ארידור, תנתק את הטלפון. אמא נולדה באוקטובר. זה לא היום הולדת של אמא. יש לי היום יום הולדת? לי יש יום הולדת. יש לשתינו היום יום הולדת? אין לך יום הולדת. אלון, איפה המתנה שלי? תפסיק להתקשר לאנשים. יש לי היום יום הולדת. אין לך יום הולדת. אין לך יום הולדת, אלון. ארידור, אין לך יום הולדת. זה בדיוק מה שאמרתי לו. לא, לך אין יום הולדת. לך אין יום הולדת, אלון. תנתק את השיחה כבר. אני שונא אותך. אולי אני צריך להירגע קצת.